כל שנה בסתיו, כשהשנה היהודית מתחדשת, המחלקה למורשת ישראל בעיריית ירושלים מתחילה אתכם את המסע. מסע אל ערכי המסורת, הרעיונות החינוכיים והחוויה התרבותית של רוח ישראל סבא. אירועי הסליחות שלנו בירושלים הפכו מזמן למוקד משיכה לאומי, עם מופעי סליחות בהשתתפות יורם גאון, קובי אפללו, אביהו מדינה וקובי עוז. בסוכות, הסוכה הענקית בכיכר ספרא מהווה תחנה הכרחית בדרכם של יהודים מכל העולם העולים לרגל העיר. בחנוכה אנחנו מחממים את החורף הירושלמי הקר עם מופעי אש ואירועי הדלקת נר בכל שכונות העיר. וכמו שכל שנה אנחנו מאחלים לשלג שיתפס, ככה אנחנו גם מחכים שיחלוף הקור ויגיע אביב. לקראת פסח אנחנו מקימים את מצה בכיכר. בית חרושת אמיתית למצות בכיכר ספרא, בו כולם מוזמנים להתנסות באפיית מצות, מנער ועד זקן. ובסוף החג, חגיגות המימונה, בכל שכונות העיר, עם כל הטעמים, התלבושות וליווי להקות. ביום העצמאות מחכה לכם במה מרכזית ענקית, מלאת חוויות ליד גשר מיתרים. ויום ירושלים, זה החג שלנו. אירוע השיא של היום הוא ריקוד הדגלים, בו צועדים עשרות אלפי אנשים מכל רחבי הארץ, מרחוב יפו עד לעצרת המרכזית בכותל המערבי. ולמחרת, תפילת שחרית חגיגית ומוזיקלית בטיילת ארמון הנציב בהשתתפות ראש העיר. לאורך כל השנה מקיימת המחלקה למורשת ישראל ארבעה קונצרטים בבנייני האומה שנותנים מענה לכלל המגזרים. עם החזן יצחק מאיר הלפגוד, הפייטן יחיאל נהרי, התזמורת האנדלוסית והזמר רפי ביטון ומקהלת קולות משמיים. וזה רק על קצה המזלג. לא הספקנו לספר לכם על כנס בניין שלם ללימודי משפחה בבנייני האומה, ערב מיוחד לנשים לכבוד ט"ו באב בעין יעל עם הרבנית ימימה מזרחי, בשילוב של סדנאות אמנות, ריקוד ומוזיקה, פסטיבל הקלייזמרים עם מיטב אומני הקלייזמר מכל רחבי העולם, במופעי הרחוב בכמה מוקדים בעיר, וערב הוקרה מיוחד לזכרו של הרב שלמה קרליבך, גדול הזמרים החסדיים. המסורת היהודית מלווה אותנו כל השנה, ואנחנו עושים את כל המאמצים ללוות אתכם לעוד שנה מלאה באירועים והפתעות. לכם נשאר רק לעקוב ולהצטרף אלינו. מחכים לכם.